Morning TikTwonks. Been up all night preparing the scripts for today's episode. In a minute I'll introduce you to the team of cameramen, sound engineers and directors and engineers that we have out on the walk with us today. בינוי של הצבא אוטמים את הפתחים ואת החנויות מהן זרקו את הבקטבים על הבית שלי שבוע שעבר. תראו כמה צוותי צילום, כמה אנרכיסטים, כמה שונאי ישראל נמצאים פה בשביל להפוך את הסיפור למסכנות הערבים. הזקנה הזאת היא תקפה חיילים ושוטרים והיא מוצגת כקורבן. ככה מסלפים מציאות. ראית? הוא אומר לה לבכות שתצטלם, אני לא מאמין. הוא אומר לה לבכות בשביל התמונה. איבקי, הנה גם הבת שלו צוחקת והיא אומרת לה לבכות. תסתכל איזה קטע חזק, הבת שלו צוחקת.